ומה נסגר עם המעברר הזה? הוא לא זז. תעברו לטריפל 100 מגה של הוט והאינטרנט יעוף חופשי. טוב, איך אני יוצא מפה? מכון ברנדמן בדק ומצא, לקוחות הוט גולשים הכי מהר בישראל. אז אם אתם עדיין לא בהוט, הצטרפו לטריפל מולטיסרף וטענו מטלוויזיה, טלפון ואינטרנט עד 100 מגה רק ב-100 שקלים לחודש לשלושה חודשים. כך תגלשו הכי מהר בישראל. הוט, לפרטים ולהצטרפות לחצו כאן.